לבד, לבד כאן, תרגיל תפי. כל הבתים התחילו להידלק. לא מבינה מה זה באתי בזמן, אבל זה לא עוזר, חשמל פה. וואו. עמית, חפש טובה, חפש צינורות. חפש צינורות, ותן לי צינור, תן לי, תשוק לי צינור. רגע, תראו את מהצלם, אתם יודעים את החומות האש, כמו שאנחנו יכולים לראות את האש ממש שועטת לעבר קו הבתים שנמצא ממש כאן, גם ניידות מתחילות לזוז מכאן בשביל לזוז הרבות את השריפה ולעצור אותם ולהגיע לעבר הקו של הבתים. אתם יכולים לראות, בואו, זו לא כמצלמה, בואו נראה את זה, תראו את זה כרגע, האש שועטת לעבר הבתים, הכבאות וההצלה מנסים להשתלט על השריפה הזאת כרגע ולעצור אותם.